מלחמת החורף בקיץ החלה. ישנם מספר חילות. החיל הראשון הוא חיל העננים. העננים דוחפים את הקיץ החוצה, והם במעטפת של כל האזורים. לאחר מכן מגיע חיל הברקים והרעמים, ואחר כך חיל הגשם, וכאשר ישנן קרניים של שמש מבעד לעננים, אפשר גם לראות את התוצאה של הקשת. קשת בענן. אני רוצה להזכיר לכם שיש לי בפייסבוק תערוכת עננים, בהם אני מצלם עננים ומסרטט את הדמויות, החיות בצילום, ומעלה אותם לתערוכה. אתם מוזמנים לפייסבוק לתערוכת העננים של דוד אברהם. אז קדימה חורף, בוא ותיתן לנו עם חיל הגשם שלך דברים טובים. אל תיתן לנו שיטפונות שיש בהם לפגוע באנשים וברכביהם. תן לנו מים, מים שהם ימלאו את האדמה, מים שימלאו את הכינרת, שהכינרת תוכל לתת מים למדינת ישראל בעזרת המוביל הארצי, וכמובן להשקות את האדמה, אותה אדמה שאיתה החקלאים מגדלים גידולים לצרכים של אזרחי מדינת ישראל וגם לייצוא. ברוך הבא חורף, ושיהיה רק טוב.